רוצה לחטוף כדור בעין כאילו? לא מומלץ, תחטוף כדור, חבל. בעיה שלך, משה. נכון, תראה שאתה לא עובר את קו האמצע, לך טיפה אחורה. פעם ראשונה הם פה. אדומים, כחולים, פיינבול, פיינבול, פיינבול לעבור עמדה, זוז, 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 זוז. הפסדנו. אוקיי חברים, חדש, לא לראות, לא לראות, לא להוריד מסכות. חוזים משדה הקרב, פצועים, מופסדים, עם יוגב וניב עם כדור בראש. היי. ניב, תראה את המסכה? ולהניח את הנשק על השולחן כולם. וואי וואי. יש מים שם. שוטים בראתי איתך, נכון? אוקיי, יא בן. תראה. וואי, הביא אותו איפשהו ברגל. פעמיים קיבלתי לראש, תסתכל. אחרי נקרא מצחוק, ראיתי את זה. יואו, אני מת, אני ראיתי את זה, כי הסתכלתי עליך. שמע, זה הסתיר לי את כל המשחק, לא יכולתי לראות כלום. יואו, זה מצחיק זה היה. מי זה עם הכדור? לא, מי אכל אותה? אני ראיתי קאמפר, לא פגעת בישן. וואלה. אתה באת השעה שם, אחי, זה בעיה. חוררתי עליך שעה. פגעו לי פעם אחת, פעמיים. שמישהו כיוון? אתה שחמן, אתה עקפת אותי צעד ימין.